איך אפשר לחיות בלי רגש? איך אפשר להתעלם? כמה קל ללעוג, כמה קל לנטוש. איך אפשר הכל לשכוח? איך אפשר להתאכזר? קל גם לוותר. כמה קל לנטוש. דווקא אלה שדואגים לצדק, אלה אותם יפי הנפש, למה תדאגו תמיד ורק לכלל? מה יהיה על פרט ומלל? כמוני
תראה מה הבאתי לך, תראה מה הבאתי לך. מה זה? אצלך עשה לך הרבה בעיות, הוא פשוט יש לו חרדת נשום טורפת שאני עושה לך. בסדר, אני מצטער אם זה היה איזה משהו. האמת שהוא מקסים. גם את מקסימה.